אני יכול עוד כמה מילים. זה המילים היחידות שיש בשיר הזה, שגיד אותם. מישהו מכיר את השיר הזה? טוב. אחרי שאת השיר נכיר. אני למדתי אותו גם כן מאמא שלי, שלומדה אותו כילדה מאוד צעירה, מיוסף טרומפלדור בכפר גלעדי. היא הייתה בת בערך שש כשהוא נפטר, מת, נפל. צריך להגדיר מדייק בהגדרות. כשפתאום גם רציתי לדעת מה זה אומר, ורציתי לברר, היא כבר לא הייתה. התחלתי, חיפשתי, את הסיפור אני אספר אחרי שאני אשאיר אותו, בסדר? נעשה אחד לאט ואחד מהיר. רגע. Quani mene yasa yasa chin quai quai chin quai quai chin quai quani mene yasa yasa chin quai quai chin quai quai acherva umba chera cherva umba acherva umba acherva umba acherva umba chera cherva umba acherva umba acherva umba umba Quani mene quani mene yassa yassa chin quai quai chin quai quai chin quai quani mene yassa yassa chin quai quai acherva umba acherva acherva umba acherva umba acherva umba acherva umba acherva acherva umba acherva umba acherva umba umba um מי שמלווה אותי בשיר הזה, ואני שר אותו הרבה פעמים, אבל מה שאני כן שומע, זה אמא שלי למדה את זה בצופים ברומניה, וזה תמיד איזושהי ורסיה קצת שונה. הסיפור הוא, כשהצלחתי פעם אחת באיזה לילה, שחזרתי בנסיעה מאילת בלילה, ותפסתי את נתיבה בן יהודה, זיכרונה לברכה, ושאלתי, מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, מה השאלה? התברר שבקונגרס אוגנדה בשנת 1903 הצבוכים את הרעיון ליושבת היהודים, הרעיון היה טוב והיה הכרחי, אבל היו מה שנקראו הציונים הציוניים, שאמרו ציון זה ציון, זה לא באוגנדה שזה בעצם בקניה, אם לדייק מבחינה גיאוגרפית, והם כמחאה פרצו לאולם המליאה ושרו שירים אפריקאים שלא ברורים, הם כתבו אותם, הם המציאו אותם, הם למדו אותם, והשירים האלה נהפכו לנכס צאן ברזל של התנועה הציונית. ויש גם הקלטה שלהם של חבורת רננים, ולפחות השיר הזה אפשר לשמוע בביצועי באתר זה מרשת, אתם מוזמנים. גם את השיר הקודם. תמיד הצריקי אגר הוא בן 146. בית השני, לא הבנתי את ה... איזה יעבור. כן, אבל שמת לב שהבית השני זה מין פרפרזה על הבית הראשון. יש התייחסות... מי זה הדמות שבבית השני שם, שנשענת על ה... זאת שנורא מזכירה את ההוא שיושב על ה... זה לא בית שני, זה בין בית שני לבין בית שלישי. זה חורבן בית שני, מה שהיה שם. המילים של הפרינקסימון.